דוד פיל שלי אוכל שוקולד כל יום, והוא סמל הבריאות. כן, הוא נהנה מקצת שוקולד בערב, אבל חוץ מזה יש לו אורח חיים מאוד בריא, הוא מעל גיל 75, נראה בן 60 ומשהו. הוא עושה סקי, הוא רוכב לעבודה שלו 3 פעמים בשבוע, הוא במבנה גוף לגמרי תקין. אני ראיתי איך הוא אוכל שוקולד, הוא לוקח שורה. לפעמים אני אפילו ראיתי כשביקרתי אצלו שהוא היה רוצה לקחת יותר, אבל הוא לא לוקח יותר, הוא משאיר את השוקולד על השולחן. למה אני לא יכולה להיות כמו דוד פיל? האמת, אני לא יודעת למה. אני מניחה שיש לזה הרבה סיבות. אבל העובדה היא שאני לא יכולה להיות כמו דוד פיל. תאמינו לי, ניסיתי שוב ושוב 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 להיות כמו דוד פיל. והעובדות מדברות בעד עצמם. אני לעולם לא הצלחתי להיות כמו דוד פיל. אבל אני כן הצלחתי להשיג בחיים שלי, וככה גם אלה שבאות לשיטת יד, את הדברים האחרים שדוד פיל נהנה מהם, כמו משקל גוף תקין ואנרגטיות ויכולת לעשות ספורט וליהנות ממנו ולהיות צעירה וליהנות מהחיים, זה יכולתי להשיג כשאני השתחררתי מהפנטזיה שיום אחד אני אוכל להיות כמו דוד פיל. אני הייתי צריכה ללמוד להתנהל אחרת מדוד פיל מול המאכלים שממכרים אותי, כמו שוקולד. אז אם את היית רוצה ללמוד לחיות אחרת עם השוקולדים, כדי לקבל את הדברים הנפלאים האחרים של אורח חיים בריא, כנסי לקישור עכשיו, כי נפתחת הסדנה משקל בריא וראש חופשי, סדנה לגמילה מסוכר ואכילה ממכרת. הקישור או בתגובה הראשונה או איפשהו מסביב לוידאו הזה, ואני אראה אותך בפנים.